מסופר על הרבי בן הנתיבות שלום, שהגיע אליו אחד מהחסידים וסיפר לו שיש לו בן שיצא לו עלינו לתרבות רעה. הוא פרק כל עול מעליו אחרי תקופה ארוכה שילד עבר כל גבול. החליט החסיד בצער רב להוציא אותו מהבית. שסיפר זאת דפק הרב על השולחן ואמר, חס וחלילה, נבוך האב ושאל את הרבי, אז מה כן לעשות? אמר לו הרבי, כתוב כי עזה כמוות אהבה. לאהבה יש כוח חזק בעולם כמו המוות, שהוא חד משמעי, כך גם אהבה. אם תריף עליו שפע עצום של קירוב, אהבה וחיבה, אני בטוח שבסוף הוא יחזור הביתה לצור מחצבתו. אז מה עוד יש להוסיף לזה? כי עכשיו אמרתי, קראתי את הרבה בשלום עם זצ"ל, חושב לעצמי, האבא יגיד, אהבה, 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 איך זה עובד? הבסיס המציאותי הוא שבלב כל הבנים והבנות האלה יש נקודה פנימית שנקראת ושכנתי בתוכם. את זה חייבים לזכור.